אריות ים. איזה יופי. איזה יופי, זה מבט מתחת למים. איזה מדהים, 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 מדהים. כאילו הכל מדהים פה, יש פה מנהרה ממש שבנו מתחת למים. ואתה יכול לראות את ה... אתה נמצא פשוט מתחת לאקווריום. זה ממש מטורף. וזה חובה לראות, זה מנהרה ממש מתחת למים. כל החיות פשוט עוברות פה. וואי, זה יופי, הנה אחד מולי עבר מעלינו. ועוד אחד. איזה יופי. תקשיבו, זה מדהים מה שהולך פה. מדהים, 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 מדהים. אפשר לתאר את זה, זה פשוט וואו, אחלה, חובה לראות. סמרמור. אופלה. איזה יופי. טוב, זה פשוט מדהים, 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 מדהים. אתם לא מבינים איזה יפה זה. אוקיי, אופלה.